רצונה, אמא שכל רצונה, אמא שכל רצונה מזדיין בתחת. עץ האובולה, עץ האובולה. אלוהים ישמור. אותך אני אוהב, מכבי תל אביב. ומה אומרים שם קרע? מה עם זאת שרן יוצא? נו, תספר. תספר לי איך למעלה. תספר לי מה אתה מרגיש. אני תמיד חושב עליך. הכל שונה לי בלעדיך. אליקי ופסיכי, אליקי ומצ'ו, אליקי ופסיכי, ואמא שלכם זונה, אמא שלכם זונה, אמא שלכם זונה, אמא שלכם, אמא שלכם, אמא שלכם זונה. זאת אמא אדום זונה, זאת אמא אדום זונה. לאן תלך? הפועל אותך תמיד רחב. רק אותך מכבי תל אביב אני אוהב. הולך למנו. אמרנו. רק אותך מכבי תל אביב אני אוהב. רק אותך מכבי תל אביב אני אוהב. 8 זה בדם. אבינים לי במכבי לעולם. לעולם. צלם אותו קצת. צלם זה אותו. בדם. אבינים לי. מה? בוא דנצי, בוא. איך היה במסיבה, דנצי? מה עם סיוון כהן השמנה? תגיד לילה טוב. ערב טוב לך! סבבה, גרה, לילה טוב. לילה טוב, אחי. ביי. ביי. יאללה, לילה תעלה. טוב, ביי ביי. תעלה.